שבת שלום לכולם. שבת, פרשת וישב, גם חנוכה בעזרת השם. נגיד משהו קטן שבעזרת השם ניקח אותו איתנו לכל חיינו. בפרשה כתוב שיוסף הצדיק היה קודש קודשים, ירד למצרים בגיל 17, נתנסה באין ספור ניסיונות, והייתה מישהי שם, אשת פוטיפר, שמנסה להכשיל אותו בעבירות קשות ביותר. ויוסף לא שומע עליה. הוא לא שומע עליה, אבל היא והיא כדברה אליו יום יום, לא מפסיקה לדבר איתו, ונו, עוד פעם, עוד פעם, נסה להכשיל אותו. ואז יום אחד כתוב, ויבוא יוסף הביתה לעשות מלאכתו. מה פירוש לעשות מלאכתו? נחלקו האמוראים בדבר. חז"ל הקדושים אומרים שאחד אמר לעשות מלאכתו, לבוא לעבוד בבית. והשני אומר לבוא לעשות את החטא, חס ושלום, עם אותה אשת פוטיפר. איך זה הגיוני להגיד דבר כזה על יוסף הצדיק שהיה קודש קודשים? איך יכול להיות דבר כזה שיוסף הולך לעשות עבירה? אלא יש פה יסוד שנעוץ בעניין הזה חזק ביותר. מה היסוד? והיא כדברה אליו יום יום. אשת פוטיפר דיברה עליו יום ועוד יום ועוד יום, טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה. הוא קודש קודשים, אבל זה עושה משהו בראש. אחים יקרים, אם טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה עושים חור בסלע, אז ככה השתמשה אותה אשת פוטיפר בטיפה ועוד טיפה ועוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, מנסה עוד פעם, מנסה עוד פעם, עד שבסוף כמעט חס ושלום הצליחה להכשיל את יוסף הצדיק. אבל ברוך השם עמד בניסיון. חנוכה. יש מחלוקת בין בית הלל לבית שמאי איך מדליקים את החנוכיה. מדליקים נר אחד, אבל יש מחלוקת בין בית הלל לבית שמאי. מי שרוצה להיות מהמהדרין מן המהדרין, לעשות את ההידור הכי גדול בחנוכה, אז מה עושה? לפי בית שמאי, מדליק ביום הראשון 8 נרות. וככה הולך ויורד, הולך ופוחת, כל יום הולך ופוחת, עד שביום האחרון, ביום השמיני של חנוכה, מדליק נר אחד. בית הלל אומרים, מה פתאום? נר אחד ביום הראשון, ביום השני שתי נרות, שני נרות, ביום השלישי 3 נרות, וכן הלאה עד שביום השמיני 8 נרות. איך ההלכה נפסקה? כמו בית הלל. כל יום הולך ומוסיף. מה זה בא ללמד אותנו? אומרים רבותינו, זה יסוד בעבודת השם. בית שמאי אומרים, תתעסק יותר בסור מרע. כל פעם תוריד מעצמך תאווה אחרת. כל פעם תתעסק בדברים הלא טובים שלך. מצד שני, בית הלל אומרים, לא, אל תתעסק בדברים הלא טובים. אלא תתעסק בדברים הטובים. מעט מן האור דוחה הרבה מן החושך. כל יום תוסיף עוד נר, עוד נר, עוד מצווה, עוד מצווה, עוד מצווה, עד שבסוף בעזרת השם יתברך, סור מרע, תזיז את הרע, ותעשה טוב, אל תסתכל על הרע. בסוף הרע יזוז מאליו. אחים יקרים נמצאים בימי חנוכה. פרסום הנס זה כל חנוכה. לקח את החנוכיה, תפרסם את הנס בחוץ. אולי יש לנו משפחות, חברים, אחים, דודים, זקנים מסביבנו. אנשים מבוגרים שאין מי שידליק להם חנוכיה. תנסו לבדוק, אחים יקרים שלי, איפה אולי השכנים, אולי יש פה איזה שכן שהוא מבוגר ואין מי שידליק לו, אולי איזה מבוגרת שאפשר לעשות לה, להדליק לנרות ולחמם את ליבה באיזה סופגניה. שהקדוש ברוך הוא יברך את כולכם בשבת שלום וברכת.